אם יש משהו אחד שממשלת השינוי הצליחה לשנות אחרי כשנה וחצי בשלטון, זה את מפת המנדטים. אחרי 5 מערכות בחירות ב-4 שנים, הפלונטר הפוליטי נפטר, ולא לטובתה. בין תקווה לייאוש, מחיאות הכפיים שנשמעו במטה מרץ עם פרסום תוצאות המדגמים הפכו אט אט לאכזבה מרה, כשהתברר שהיא נופלת מתחת לאחוז החסימה. כעת היא כבר רחוקה ממנו מרחק עשרות אלפי קולות. אפילו יושבת הראש זהבה גלאון ויתרה על הגעה לאירוע המפלגה, משאירה את חבריה לבד בייאושם. התוצאות, לפחות לפי המדגמים, הם לא מה שציפינו שיהיו. בוודאי לא ברמה הגושית. גם מפלגת העבודה מפלרטטת עם אחוז החסימה מלמעלה אומנם. האכזבה מהתוצאות הביאה לביטול אירוע הבחירות של הרשימה הוותיקה. בתוך המפלגה יש כבר מי שמדברים על הדחתה של יושבת הראש מרב מיכאלי. הרבה נאמר על הניהול של ראש הממשלה לפיד את הגוש שלו. יש עתיד אמנם סיימה כמפלגה השנייה בגודלה בכנסת, אבל זה נעשה על חשבון השותפות שלה והמשך השלטון. אנחנו נמשיך להילחם כדי שישראל תהיה מדינה יהודית ודמוקרטית, ליברלית ומתקדמת. ראש הממשלה לפיד שתה בקמפיין את המנדטים של העבודה ומרץ וקשה להביא אותן לכדי ריצה משותפת שהייתה מבטיחה את שרידותן. אם זה לא הספיק, המפלגות הערביות נותרו ללא הסכמי עודפים בשל הדם הרע ביניהן. רע"מ וחד"ש תע"ל הצליחו לפי שעה לעבור את אחוז החסימה. בל"ד נותרה בחוץ. הרחוב הערבי אמר את דברו. שעבנו אל-בטן مع قوة ديمقراطية ودي سوف نقف بقوة لكل هذه الظاهرة الفاشية سنقف بقوة بمواجهتهم جميعا. ישראל ביתנו של אביגדור ליברמן תהיה כנראה חלק מהכנסת הבאה. עם זאת, ליברמן יגיע חלש וחבול עם 2 מנדטים פחות. הוא יסיים קדנציה כשר אוצר שהכעיס את הציבור החרדי וביצע צעדים שנויים במחלוקת בתקופה של גל התעקרויות לאומי ועולמי. אני מאוכזב, אני חש אכזבה, אבל בלי קשר לאכזבה האישית ובלי קשר לתוצאות הסופיות, אנחנו נכבד את תוצאות הבחירות, אנחנו נכבד את הכרעת הבוחר. בני גנץ, הרמטכ"ל לשעבר שקפץ ראש לפוליטיקה בסוף 2018 בתקווה להפוך לראש ממשלה, נפל גם כן. ההתנגדות הנחרצת שלו לשיתוף פעולה עם נתניהו לא הניבה את סחף המנדט אם לא ציפה שר הביטחון. תקוותו לשכנע את הציבור שהוא היחיד שיכול לאחד בין ימין לשמאל נגוזה. במדבר האופוזיציוני, קשה לראות כיצד האיחוד בין מפלגתו לבין תקווה חדשה וגדי אייזנקוט ישמור על שלמותו. הרעיון הזה של המחנה הוא רחב, של מחנה רחב שמתבסס על מרכז המפה הפוליטית וחוצה את הגושים. הוא מנסה לחבר בין כל חלקי החברה בישראל, הוא רעיון חשוב, הוא רעיון רלוונטי. אחרונה חביבה ברשימת המפסידים הגדולים, שרת הפנים ויושבת ראש רשימת הבית היהודי, איילת שקד. מי שהייתה פעם נסיכת הימין ונגררה אחרי שותפה נפתלי בנט לממשלת השינוי, המשיכה לרוץ למרות הקריאות בימין לפרישתה. היא נותרה הרחק מאחוז החסימה, עם קצת יותר מאחוז אחד מהקולות. בחשבון הטוויטר שלו כתב בנט כי הוא מביע הערכה לשקד שנלחמה כמו פייטרית אמיתית למען ערכיה ואמונותיה. עבור שקד וחבריה לבית היהודי, זה היה קצת מדי, מאוחר מדי. אם התוצאות נכונות, אז ברכות, בהצלחה, שיזכה להקים ממשלת ימין יציבה ל4 שנים, שתחזיר את המדינה לתפקוד. תוצאות הבחירות הראו אמש שתנועת הרק לא נתניהו לא רלוונטית ואולי אפילו מעולם לא הייתה. רשימות המרכז-שמאל והמפלגות הערביות יצטרכו למצוא סחורה חדשה להציע לציבור, אחרת יסיימו את תפקידן בהיסטוריה הפוליטית של מדינת ישראל.